לפני שנים רבות כשהייתי איש חופשי התחתנתי עם גרושה יפה שאהבה אותי. לגרושה הייתה ילדה גדולה וגם יפה, היא נדלקה על אבי וזה נגמר בחתונה. אבי הפך להיות לחתני, ביתי שהיא אשתו עכשיו הפכה להיות אמי. בכך נולד לי בן חמוד, מה שהפך מצב מביך מרע לידי אבוד. הבן שלי נהיה הגיס של האבא שלי, וכך ילדי שרק נולד נהיה הדוד שלי. לאשתו של אבי נולד בן קצת איתי, שמיד תהיה נכדי כי הוא הבן של ביתי. עכשיו אשתי גם אמי וסבתא של ביתי, וזה מפחיד כי עכשיו אשתי היא גם סבתי. ובגלל שבן אבי גם הפך לאח של מי? של ביתה של אשתי שהפכה להיות אמי. ואם אמי היא סבתי, עכשיו אני נכדה, וכשאני חושב על זה אני חוטף בחילה, כי הפכתי למקרה מאוד בלתי טבעי. בבעלה של סבתי אני סבא של עצמי. אני הסבא של עצמי, אני הסבא של עצמי, וזה נשמע לי דמיוני, אבל זהו אני, הסבא של עצמי. זהו אני, הסבא של עצמי. אני הסבא של עצמי, אני הסבא של עצמי, וזה נשמע לי דמיוני, אבל זהו אני, הסבא של עצמי.